אחרי שבוע הגעתי לארז, אנחנו רוצים לעשות זיקוק ראשון של הוויסקי שלנו. כמו שאתם זוכרים, יש לנו שני בצ'ים. עשינו תסיסה אחת ותסיסה שנייה, שקיבלנו גם את כמויות הסוכרים שונה. וכרגע, בגלל שהגעתי יחסית מאוחר, ארז כבר התחיל לזקק את הבצ' היותר מוצלח, מה שנקרא, שהוגזק היה במחלי נירוסטה, או של הבירה, המערכת אתם זוכרים. וכרגע מסתיים את זיקוק הראשון של התסיסה בבצ' הראשון, נקרא לזה. הוא אמור לצאת יותר איכותי, כך אנחנו מצפים. כרגע זה בדיוק מערכת בקרה, מררן 96. הזיקוק הראשון אנחנו נבצע עד הסוף, זאת אומרת ניקח עד המים את כל התזקיקים. חשבנו לעשות אותו בצורת הפוצטיל, אבל עם המלצות החלטנו שיהיה מערכת מינירוסטה. אז לקחנו את המערכת הצלחות, פה הורדנו צלחת אחת, ובכלל בפנים יש שם צלחות, זאת אומרת ריק. פשוט מכשיר עובד בצורה הפוצטיל עם הצלחות, בלי צלחות בעצם, זאת אומרת זה רק עולה ויורד. ופה תזקיק נשאף, זה אפילו לא חם, לא כלום. אחרי הזיקוק הראשון הזה, של הבצ' הראשון, אנחנו נמדוד כמה יש לנו אלכוהול. הנה, ניתן לראות אם היה לנו מד אלכוהול, יכלנו פה לשים אותו בתוך הפרות הזה. טוקי נקרא, כי הוא נראה כמו טוקי, אתם רואים? מערכת מין גאדג'ט כזה ששמים לי פה, וכל הזמן רואים, שמים לי פה מד אלכוהול, וכל הזמן רואים כמה אחוזי אלכוהול. זה מערכת בקרה, כמו שאמרנו, יהיה, אז זה גם סרטון נפרד, מאוד נחמדה. ומים, יש פה מיני מקרר שהוא מורכב, אבל לא בשימוש, כרגע משתמשים רק במקרר ראשי. הנה, מים, אנחנו מביאים מלמטה, קרים, מפה יוצאים המים, אני נוגע, הוא די חמים האמת, לא כל כך קר כמו שציפיתי, 28 מעלות בערך. המים, הם תראו, נזרמים מהמיכל, איפה שעשינו את התסיסה, איפה שבישלנו, יש פה מים בפנים. המערכת של מערכת ביר הזו, הנה זה המקרר שלו כביכול, היא מקררת מים במעגל סגור, מזרימים את המים למקרר ראשי, ובחזרה, אותו דבר לשם, יש שם גם בקר, ארז אמר 28 מעלות אנחנו מחזיקים. מה שנשאר פה זה רק למדוד כמה אחוז אלכוהול קיבלנו ומה הכמות של התזקיק הראשון מבצ' הראשון. אחרי זה תכף אנחנו נסנן את מכלי התסיסה שלי ואנחנו נבצע עוד זיקוק ראשון של הבצ' השני. החלטנו שנעשה בנפרד כל התהליך, גם זיקוק השני יהיה בנפרד, ונראה מה ההבדלים בין התסיסה בתוך מכלי נירוסטה, מכלי פלסטיק. כן, זה פחות או יותר העניינים. מאוד יפה, מזיקה כמובן נראית נחושת, יפה מאוד, רק תדעו, להשתמש בנחושת סבבה, יש כמובן יותר יתרונות, אבל באיזשהו שלב צריך לנקות את הנחושת. נחושת גם מפריש כל מיני חומציות של החומר עצמו. יש חסרונות ויתרונות, ולעומת זאת נירוסטה היא פשוט מצוינת מבחינת הזיקוק, כי הוא לא נדרש לא ניקוי, ניטרלית, לא תורמת וגם לא מפרישה. זהו. כרגע במיכל הזה שהוא כמה ליטר, אני חושב 50, משתמשים בגוף חימום 3 קילוואט, וזה מספיק. צריך להגיד שיש פה בפנים 40 ליטר של תסיסה, זה הבצ' הראשון. תוך שעה בספק, בכוח המקסימלי של 3 קילוואט זה רתח, עד הטמפרטורה שהתחילו לצאת עדים, כנראה באזור 75-80, ותוך שעה ורבע כבר אנחנו נבדוק כמה עכשיו, עדיין 96, קשה רק לראות פה כמה יוצא לנו אלכוהול, באיזה מהירות, אולי בהמשך בזיקוק השני אנחנו נדע. עבר עוד איזה רבע שעה, אני רק אגיע ל-97, מעניין נצטרך לראות איזה סגר פה. באמת לא צריך לפחד יותר מדי
שיצאו עדים, אם הם קרים, אז זה לא. ככה זה הנוזל. הנה בדיוק מתי שהוא מתחיל לשחק. אופ, צריך להבין שזה לקראת הסוף. הנה בדיוק מתי שהוא מתחיל ככה לשחק. זה כבר קרה כמובן לפני. כך אנשים חלק יודעים שזה מתקרב לזנבות, אבל ממשיך פשוט לשחק ככה. זה נוזל גדול או קטן. זה נוזל לאט לאט. קשה לראות כמה יש שם סך הכל. יש כמה ליטרים. נגיד אני מריח ממש זנבות, אבל זנבות מאוד טעימות של השעורה. אנחנו צריכים אותם קצת בגלל שאנחנו עושים New Make Whiskey. כן, אנחנו מתחילים בייץ' שני. הנה מיכל תסיסה, אחד משניים שלי שישבתי פה. ארז דווקא אמר שזה תסס יותר מהר. לפי המצב פה, דרך אגב אתם רואים, רואים שעדיין זה יכול עוד ליצור, זאת אומרת זה לא ירד לגמרי הנשם. זה נשאר. מפה אנחנו רואים את השאירות מהזיקוק הראשון. יותר מדי קצת שאריות שם. בעיקרון של הלטת כנראה, או שמרים. טוב, יש כאלה שדווקא מוסיפים לשמרים לוויסקי, זה בסדר. ופה אנחנו רואים, זה טיסה הראשונה, אני אוסיף אותה לזיקוק השני. יש פה מד סוכר. בדיוק דרך אגב, אתם רואים, אותו כלי שהזמנתי מסין בכמה $2, צלמתי את זה מזמן. אנבוקסינג, לא רואים פה טוב, אבל תאמין לי שיש פה מראה 1.5 אחוזי סוכר. הטמפרטורה שלו די חמה, לדעתי, הנה, זה הכל נראה לי, הנה פה, כן, זה אחוזי סוכר, 160, לא, איפה זה? 80, טוב, הוא מראה לנו, 1.5 אחוז סוכרים, שזה בסדר. עכשיו על ידי צינור של גינה, שכחתי להביא את הצינור סיליקון שלי, הכל צינור ביתי. הנה בואו נפתח את ה... אוהו, אוקיי, פתחתם שני ידיים, בואו נראה מצב של התסיסה, וגם טעמתי אותם, של הבייץ' הראשון, זה המצב, בסך הכל בירה. וואי, יש ריח טוב של בירה. רק שוט וזהו. טוב, נסדר עכשיו צינור ונסנן, נשאיר את השמרים. בדרך אגב אני מתכוון מבייץ' ראשון זה כבר זרק, אבל ממכלים האלו אני אשאיר את השמרים, אשמור אותם במקרר ואעשה איתם עוד לפחות פעם אחת תסיסה. חבל לזרוק, עולים יקר. והנה 50 מכל של... כמה זה של 50 ליטר? 25 ליטר של תסיסה עם הצינור של הגינה. אספתי, הנה אפשר לראות את השמרים, כמעט לא נשאר כלום. יש כאלה מזקיקות דרך אגב של ויסקי שלוקחות קצת שמרים, מערבבים את זה עם מים, מוסיפים לתסיסה. אני אמנע מזה חברים, אקח רק את זה, כמו שדוד ממזקיקת גולן אייס דיסטילר אמר שאני חושב וודקה. אני אמשיך קצת עוד לחשוב וודקה. ועם הניסיון אולי אני אתחיל לחשוב כזקק וויסקי, אבל ניסיון ראשון, לא רוצה. עדיף כמובן לא להגזים מה שנקרא, ולקבל משהו אולי באיכות פחותה, טיפונת, מה שלהגזים לגמרי, ואז לקבל הכל זבל. מה שנשאר לי עוד מיכל תצא כזה, ונעבור ל... כבר 8:30 בערב, מקווה שאני אספיק לחזור הביתה עד חצות, ייקח לו שעה וקצת. להתחמם עוד שעה, אנחנו שעה וחצי עד לשעתיים, כן אני די אשאר פה אצל ארז, אבל לא נורא. הנה מיכל 50 ליטר כמעט מלא, זה בייץ' השני שלנו, של הוויסקי, New Make, ואותו דבר, המצב פה של השמרים. דרך אגב, תבינו שנגיד שמנו כמה, נגיד 25 גרם שמרים לכל צנצנת, תבינו שיש פה לפחות 50 או יותר,
כי הם הכפילו את עצמם בכמה פעמים, כי הם מתרבים. וכמו שמרטין לא זורק את השמרים, נעשה איתם עוד תסיסות מהדגנים. אני אשמור אותם במקרר, חופשי יכולים להישמר חודש, אפילו יותר. זהו, מחברים את המערכת. וזה המערכת בבקרה השנייה, הקטנה, ל-3 קילו ואט, כמו שראיתם, יותר פשוטה. בכלל צריך להבין ש... דרך אגב, עכשיו עשינו זיקוק את המערכת הזו בלי בעיקרון להגביל אותה. זאת אומרת, לזיקוק ראשון אין צורך במערכת בקרה בכלל. אם זה משהו קטן, נגיד מיכל 50 ליטר וגוף חימום 3 קילו ואט. בסין אפשר, דרך אגב, גם 4.5 ראיתי. דרכו השבועות כל מיני גדלים. אצל ארז, אני יודע, יש 3 ו-6, 6 זה המון. אבל לזיקוק שני אנחנו חייבים, כי אנחנו רוצים לשמור על ה... זאת אומרת, בתהליך של לקיחת ראש, אנחנו צריכים טיפה להוריד בהרבה את החוזק. זאת אומרת, זה בדיוק מה שהוא הסביר פה, הווסט הזה, אמר שעוד תכף גם באיזשהו שלב יהיו פה מחוות, כאילו יהיה מסומן כמה אחוזים, אבל בכלון זה המינימום, זה המקסימום. הדבר הזה שולט על הטמפרטורה. זה יותר צריך לאנשים שמתעסקים עם בירה, כי יש שם את הצירות הטמפרטוריות להפיכת המילה לסוכרים, אבל אנחנו לזיקוק דווקא צריכים לשלוט על האחוזים של הספק של הגוף חימום. המחירים שלהם לא כל כך זולים לעומת מסקיקות, זה טיפה מעל 1,000 ל-6 קילוואט, מתקרב ל-2,000, כי החומרים בפנים מאוד יקרים, ל-6 קילוואט אני מתכוון, אבל חייבים, חברים, מי שמזקק עם גוף חימום חייב דבר כזה, בזיקוק שני חייבים. בעיה במכלים האלו, גם את זה, שמלמטה יש שם פתח, זאת אומרת, אם קיריים אינדוקציה לדוגמה, כמו שנהוג בבית לעשות ברוסיה וכל מיני מקומות, איפה שלא חבל על החשמל, זה צריך גם להיות מגנטי וגם לנגוע, זאת אומרת צריך להיות נגיעה ישרה בקיריים אינדוקציה. אבל עם מיכל הזה אפשר או עם גוף חימום או עם קיריים גז. קיריים גז טיפה יותר מסוכן, כי האלכוהול נדלק ודי אלכוהול מאוד מהר עם אש גלויה, רק עם אש גלויה. זהו, כל החושך לגמרי לא רואים טוב. אנחנו מוכנים לבטש השני, זה הבקבוק 3 ליטר. פה באמת בעייתי, בארז לא יהיה צינור סיליקון, יוצא אלכוהול באזור 40, איכשהו נשרוד עם הצינורית הזו, אבל לזיקוק שני חייבים להחליף את זה לסיליקון כמובן. בכלל כל מה שנוגע באלכוהול חייב להיות סיליקון, זה ברור, כן? או ברזל או סיליקון. מגזיקה באותו שלב. תם את הזנבות, כאילו סתם רצינו לדעת איך זה יוצא, והיה תזקיק לבן. ומתי שהרבבנו, בתוך המיכל יש פה איזה 10 ליטר שקיבלנו מבטש הראשון, גילינו שזה לא צלול. מה זה אומר? זה אומר שביחד עם הדים ברח לנו תסיסה, שזה בדרך כלל אצלי לא קורה בכלל במחשב. או שקירור היה לא משהו, או שחימום היה יותר מדי. יש פה את המדי אלכוהול סינים, נמכרים באלי אקספרס בלי שום בעיה. מדדנו, מראה עכשיו קצת מעל 40, 43. מדדנו כמה מד חום, כמה יש פה טמפרטורה, ולפי הטבלה יש פה בא ביחד. הנה תראו טבלה. פה, הנה, זה למעלה, כמה שמראה לנו אחוזי אלכוהול לתמד, ופה הטמפרטורה. זאת אומרת, אם נגיד קיבלנו עכשיו 43 לצורך העניין, והטמפרטורה של הנוזל אצלנו 28, הנה, אז אנחנו 43, זה יוצא 39.8, אתם רואים? מול 28. כך אנחנו יודעים לחשב את הסטייה. מאוד פשוט. יש גם כמובן ברשת את כל התוכנות שאפשר אונליין, גם להיות לטלפון, לדעת כמה הסטייה. הקיצור, קיבלנו, בוא נגיד הכי גס, 10 ליטר 40
אחוז בצבע כזה, אל תדאגו, בזיקוק שני זה ילך ונלך נחמד, אני מרגיש סברה, איזה מין בירה וגם זנבות אני רגיש לזנבות, מרגיש זנבות אבל נחמד, יש ריח, יש הכל מקווה שנשאיר את זה לבסוף ואחרי שיחה עם ארז התברר כי לא הייתי נוכח פה בזיקוק הראשון רק הגעתי לקראת הסוף כמו שצילמתי מה שקרה שבהתחלה ממש בהתחלה הייתה בריחה של הקצף וזה תוצאה זאת אומרת קצף עלה תראו עכשיו יצא לי לא רואים טוב אבל תנסו לראות יש פה שלוש צלחות סך הכל זאת אומרת קצף עלה את כל המכשיר הזה תראו איזה גודל כל המכשיר עלה והגיע למיכל של אסיפה ובגלל זה גרם לנו צבע זאת אומרת זה ברח בהתחלה ומה שהיה צריך לעשות זה קצת להוריד פה יש כפתור לא לכולם דרך אגב זה כפתור שאפשר להוריד את החוזק אחוזים לשחק עם אחוזים של 72 מעלות כרגע במיכל זה מוריד את האחוזים של גוף חימום זאת אומרת אם הוא אצלנו 3 קילוואט עכשיו במקסימום אני יכול לשחק וקצת להוריד חצי יותר לא משנה וחייבים לעשות את זה וגם בדיוק על זה דיברתי קודם אז דיברתי שיש לי את בבית אתם זוכרים שאני מצלם את הדיאופטר הוא מיועד בדיוק לתפוס את המצב שהקצב בורחת כי בכל התסיסות של נגנים זה מאוד מצוי, במיוחד סעורה זה החומר הכי הכי מסוכן מבחינה זו, שקצב ובריחה, זהו. אבל טוב, זה ויסקי, זה טעמים, זה טוב, לא רע. אבל אם אצלי זה היה קורה בתסקיקים אחרים, לא נעים לחטוף את התסיסה לתוך התסקיק. אפילו ראשוני. זהו. באמת, הנה אנחנו. לזיקוק ה... שני, זה לא זיקוק שני, זה זיקוק הראשון של קשר שני אפשר לראות, כמו שנראה, אתם רואים הכל פה קצף אם היה מכשיר נמוך, כבר היינו חוטפים את הקצף הזה לתוך ה... הנה, כל זה, זה הגיע עד למעלה ואם לא היינו מורידים קצת אם לא היינו מורידים קצת את הגוף חימום הורדנו פה עם הכפתור הזה לשתי, אתם רואים, זה המקסימום פה 3 קילוואט, עכשיו זה 2 קילוואט, הוא מראה 93 טמפרטורה, פה כבר התחיל להתמלא לאט לאט, בינתיים לא רואים, שכן, ופה בצנצנת אין כלום עדיין, טוב, מה שעכשיו עושים, הורדנו את הספק, והנה, כן, מתחיל לרדת, יופי, פה עדיין יש, הנה לאט לאט זה יורד, אנחנו נמשיך עם 2 קילוואט ולאט לאט נתחיל לעלות אחרי זה שלא לחטוף את התסיסה עצמה כמו בפעם הראשונה אחרי התקפות של הקצף גם בזיקוק השני היה כמה פעמים בעייתי באמת אנחנו מקבלים תסקיק בצבע של בירה כמעט לא רואים פה טוב אבל כרגע אצלנו תסקיק לבן לאט לאט אנחנו מאיזה קרוב ל-2 קילוואט מעלים טיפה טיפה, יש לנו כרגע פה תסקיק צלול בעל 60 הנה לא רואים שנייה הנה פה אני מסובב, הנה זה ה-60 אתם רואים טיפה יותר אבל בגלל שטמפרטורה יש סטייה אם נחשב, אופה הנה תראו איפה אבל איפה ה... הוא שקע וואי זה נהיה חם עכשיו אוי אוי, תוריד נו, בוא ניתן לזה להירגע לראות אתם רואים מה קורה? רק אמרתי שאין קצב וישר וכך אנחנו נלחמים כבר איזה שעות וזה חם, זה יוצא חם פשוט כמעט העיף את המדל כבר משם ניסיון מה עושים עם הקצב בזיקוק יש חומרים שמורידים את הקצב ששמים ישר לתסיסה אבל עדיין
איזה קטע. יורד לאט לאט, אבל כבר חלק מהציצה, חברים, עבר לי פה. תהיו בטוחים, זה בצבע של ביר עכשיו. אפשר עוד לפה בבקשה? שנראה שזה... כן, אתם רואים? טוב, נחשוב מה עושים. מריח טוב, אבל... כן, נגמר. אז זה נורא מעניין למה זה הולך וחוזר, כאילו. כן. טוב, חברים, כל הזיקוק, היינו נלחמים עם הקצב, כל הזמן היה עולה, יורד, ממש כל זיקוק קיבלנו צבע של תסיסה, זאת אומרת, תסיסה גלשה לנו עם התקיפות האלה של הקצב. ניתן לראות גם, יש לנו, תראו למטה, אתם רואים? שמרים, נראה זה ממש שמרים, הנה משקים. נראים פה יותר טוב. פשוט שמרים. טוב, באמת ויסקי, חלק מהוויסקי דווקא כן מוסיפים שמרים. יש לו ריח טוב, אני חייב להגיד. זה המצב. נראה מה נעשה, נעשה זיקוק שני, לפי שמתוכנן. את הנגלה הראשונה נעשה עם שני צלחות, נגלה שנייה עם ארבע. אז אותי במיוחד כי... הכי הרבה סבלה מהתקפות, וזהו, קיבלנו פה איזה כמעט 15 ליטר של תסיסה, לואו ויין הראשונית, זיקוק ראשון, כמה אחוזי אלכוהול, נדע רק שאני ארבב הכל, ככה קשה קצת כל בקבוק ובקבוק, כי זה ממש יצאנו כמות של הבקבוקים קטנים, כן, מיכלים, לשמור את כל התסיסה, וזהו, בינתיים, שבוע הבא אנחנו נעשה זיקוק שני. טוב, להתראות בינתיים.